אוקיי, אז מה זה פלאטר ולמה להשתמש בפלאטר? מה רע לי היום? אני, יש לי טכנולוגיות, יצרתי אפליקציות, עשיתי אתרים, לא יודע, השתמשתי בוורדפרס, למה דווקא פלאטר? מה מיוחד פה? אז בואו נבין קודם כל את הבעיה, כמו כל סטארט-אפ טוב, אנחנו מתחילים בבעיה. אז הבעיה שלנו היא שאנחנו מעוניינים לשלוט בהרבה מאוד פלטפורמות. יש לנו את iOS, יש לנו את Android, יש לנו את Windows, יש לנו את Linux, יש לנו אפילו רכיבי embedded או אפילו שעונים חכמים, כל מיני דברים כאלה, וגם כמובן ווב, שמכיל בתוכו הרבה מאוד דפדפנים שונים, והרבה מאוד דברים. אז בסופו של דבר, מה שאנחנו רוצים, זה לא לעבוד כמו משוגעים ולפתח לכל אחת מהפלטפורמות, נכון? אנחנו רוצים לייעל את עצמנו, בשביל זה אנחנו כאן, ולכן אנחנו רוצים משהו שבעצם מכליל את כל הטכנולוגיות האלה. אני כותב פעם אחת את הקוד שלי, ומשגר את זה, ובעצם זה יוצא לכל הפלטפורמות ומסוגל לרוץ בצורה טובה. זאת אומרת, אני לא רוצה משהו שיעשה לי באגים ולאגים ובלגן. אני רוצה משהו שירוץ בצורה טובה על כל אחת מהפלטפורמות. זה מאוד מאוד חשוב. ואז אנחנו נעשה סקירה בעצם. אז הבעיה הזאת היא ידועה, כן? אני מניח שאני לא מחדש לכם שזה קשה להסיק עכשיו מתכנתים לכל אחד מהדברים, ואתם יודעים מהו שכר של מתכנת. אז זה די קשה. ולכן אנחנו הולכים עכשיו לעשות סקירה על כל הפלטפורמות עד היום, שבעצם ניסו לפתור את הבעיה הזאת, ונראה כיצד פלאטר עושה את זה טיפ-טיפה יותר טוב, מה שנקרא. אז אנחנו מתחילים מאזור 2011, שם יצא קזמרין. קזמרין חזקה מאוד בעולם, אנשים מכירים אותה, אני אגיד קזמרין היום למתכנת פרונט-אנד, סיכוי טוב מאוד שהוא יכיר אותה. והיא יוצרה על ידי מייקרוסופט, באמת טובה. מצד שני, אנחנו מדברים פה על שפות כמו C-Sharp, .NET, לא הכי user-friendly, ולכן קצת אנחנו פחות מתחברים אליהם, מעבר לזה שהיא גם ישנה, ולכן אנחנו רוצים להתקדם עם הטכנולוגיות הלאה, ועם הפיתוחים ועם הארכיטקטורות לשנים הבאות. אז מגיעות לנו כאן גם איוניק ואלקטרון, שתי מעצמות חזקות ולא קטנות, זאת אומרת שעשו בהם איתם המון המון אפליקציות שונות, לדוגמה וואטסאפ ווב נדמה לי, נכתב באיוניק או אלקטרון, אז ממש ממש מגניב. ואפשר להריץ אותם על אנדרואיד, על iOS, וגם, כמו שאמרתי, לדעתי גם על ווב, לא בטוח. בסופו של דבר, מה שקורה, שתי הפלטפורמות האלה, למה הן פחות טובות לנו? כי הם, בסופו של דבר, אנחנו יוצרים פה איזשהו UI, איזשהו ממשק משתמש, אבל הממשק הזה הוא רץ בעצם כווב. זאת אומרת, שגם על הטלפון שלי אני בעצם מריץ דף ווב. זה לא מה שאני הייתי מצפה מהאפליקציה, זה יוצר הרבה מאוד איטיות, טעינה איטית, האנימציות לא חלקות, אין לי את כל האופציות גם. אם אני רץ כדף ווב, קשה לי להגיע לסרוויסים של הטלפון, אם אני רוצה GPS לדוגמה. אני מריץ ווב, איך אני אגיע ל-GPS, כן? אז יש פה כל מיני מגבלות כאלה ואחרות. כמובן שיש לזה כל מיני פתרונות, אבל הם לא הכי אינטואיטיביים ופשוטים. אם נסתכל לדוגמה על הגיט סטארס, זאת אומרת, אנחנו נסתכל על כמות הכוכבים שכל פלטפורמה קיבלה בגיט, שזה מאוד מאוד חשוב לנו כמפתחים, אז אנחנו יכולים לראות שבאמת איוניק קיבלה 41,000 כוכבים, אלקטרון 43,000 כוכבים מ-2013, ואנחנו מתקדמים הלאה. Native Script גם יחסית מוכרת, יצא ב-2014, 18,000 כוכבים, ואנחנו עוברים ל-React Native, שבואו נגיד אם אני אשאל פה, מי יודע לתכנת React Native? אני אשמח שתגיבו לי גם בצ'אט. אני אשאל את השאלה הזאת ככה, מי שמעוניין לכתוב, שיכתוב בצ'אט, שנדע ככה גם נכיר את הקהל. אז מי שתכנת אי פעם ב-React Native מוזמן לכתוב בצ'אט. אז React Native מאפשר, יוצרה על ידי פייסבוק, ומאפשר אותנו לכתוב אפליקציה פעם אחת, ולייצר אותה לאנדרואיד ול-iOS. לאחרונה יש כל מיני ספריות צד שלישי ותוכנות צד שלישי, שמאפשרות להריץ את React Native גם במקומות אחרים. אבל זה לא built-in עם פייסבוק, זאת אומרת, פייסבוק לא מתחזקת את זה, היא לא לוקחת על זה אחריות. אז אנחנו, לפי, למיטב ידיעתי, אם יש תיקונים, אתם מוזמנים לתקן. ואחרי זה, וכמובן, אז מה בעצם הבעיה שלנו כאן? הבעיה, יש פה שתי בעיות עיקריות. אחת זה ש-React Native עושה ברידג' אל רכיבי הנייטיב, זאת אומרת זה לא ישיר, ולכן הפרפורמנס מעט נפגע, והגמישות שלי לצייר דברים על המסך מעט נפגעות, כי אני תלוי ברכיבי הנייטיב. כלומר, אם אני יוצר כפתור, אז הכפתור הזה יתורגם לכפתור נייטיבי, כפתור iOS, כפתור אנדרואיד, Java או Swift. וזה לא תמיד הכי גמיש, כן? אם הייתי רוצה משהו אחר, יכול שזה היה יותר קשה לעשות. ותשימו לב, על React Native אולי הכי פופולרית ממי שנפגשנו איתה עד עכשיו, והיא מחזיקה 88,000 כוכבים בגיטאב, שזה חשוב מאוד כקהילה, כי אנחנו מבינים שזה פרויקט מפורסם, מבינים שאנשים תורמים לפרויקט הזה, מאוד מאוד חשוב.
ואנחנו עוברים כמובן, כמובן לפלאטר, שבשביל זה אנחנו כאן, אז פלאטר פותחה על ידי גוגל, אחת הטכנולוגיות אולי הכי חזקות שאני נתקלתי בהן, שאפשר לפתח איתה לאנדרואיד, ל-iOS, ל-Web, ל-Windows, ל-Mac, ל-Linux, וגם למערכת הפעלה עתידית, שאולי אתם עדיין לא מכירים ותכף נכיר, שהיא נקראת פושיה OS, או פוקסיה. ואפילו גם אפשר לפתח, כמו שאמרתי, גם לשעונים חכמים עם פלאטר. מאוד מאוד מיוחד, עובדת עם שפת דארט, בניגוד להרבה מאוד שפות טכנולוגיות קודמות שעובדות עם JavaScript. אנחנו עובדים פה עם שפת דארט, ויש לזה יתרון מאוד גדול, אנחנו נגיע אליו. יוצרה ב-2018, ותשימו לב, על אף, על אף זה שהיא צעירה, אנשים, הרבה אנשים שואלים אותי, יש פה בכלל קהל, יש פה מתכנתים, מישהו משתמש בזה? האם מישהו משתמש בזה? אז בטח שמשתמשים בזה. יש לנו כבר מעל ל-94 אלף כוכבים בתוך שנתיים בלבד, מאז שפלאטר יצא, כלומר, עקפה את React Native מבחינת הפופולריות שלה בגיט-האב, שזה מאוד מאוד משמעותי וחשוב, זה אומר שאנשים אוהבים את הפלטפורמה, רוצים לתרום לפלטפורמה, אז זה מאוד מאוד חשוב. ויש לה כמובן עוד הרבה מאוד יתרונות שאנחנו ניגע בהן תכף, קל מאוד ללמידה, hot reloading, חלק מפוקסיה, אנחנו נראה את כל הדברים האלה בקרוב. אז אנחנו מתקדמים. עד פה שאלות חברים, אתם מוזמנים לכתוב בתוך הצ'אט. אז אנחנו מתקדמים, קרוס פלטפורם, אנחנו יכולים לחלק את זה רגע אחד, לעשות קצת סדר בראש מכל מה שהיה. אז יש לנו את מובייל, שזה מכיר בעצם אנדרואיד, iOS, ואולי גם דברים נוספים, דסקטופ, שזה Windows, Mac, Linux, ומערכות הפעלה נוספות, ו-Embedded, ו-Web, כמובן, אתם כבר מכירים. אז אם אנחנו אוספים ככה את הכל ומסדרים על הגרף, אז אנחנו מקבלים את הדבר היפה הזה, וכמובן שהכל מגובה, כמו שאתם רואים, עם לינקים מסודרים, לכן אני לא ממציא, בוא נגיד, זה מה שגוגל רוצים לעשות, ואתם יכולים להיכנס גם לאתר שלהם, flutter.dev, ולראות בדיוק את הדבר הזה. בסדר גמור, אז אנחנו מתקדמים הלאה. אז בואו ננסה להבין קצת מה זה פלאטר, אוקיי? אז התחלנו בלהגיד שזה מיועד לפתח אפליקציות לאנדרואיד ול-iOS וגם ל-Web. נכון? זה גם מה שרשמתי לכם, שאנחנו הולכים ללמוד במיטאפ הזה, איך עושים אפליקציות לאנדרואיד ל-iOS וגם ל-Web. אז אנחנו מתחילים מאתר מאוד מאוד פופולרי, שהוא בעצם נקרא, רגע, www.itsallwidgets.com. ואם אנחנו ניכנס אליו, זאת הייתה דוגמה אחת שרציתי להראות לכם, אנחנו נראה דוגמאות יותר מגניבות. אז מה שאתם רואים כאן, אז בעצם אנחנו רואים ממש אתר שלם, שבתוכו יש עשרות ומאות אפליקציות, שכולן, כולן, כולן, כתובות בפלאטר. והייחודיות באתר הזה, זה שאתם יכולים אפילו להיכנס לאפליקציה ולראות שהיא אפילו בגוגל ובאפל סטור, זאת אומרת ממש בחנויות עצמם להוריד, להשתמש, ומה שאתם תראו ותשימו לב, שעל אף שזה מצליח להיות מגונרת לשתי פלטפורמות שונות, לאנדרואיד ול-iOS, עדיין אתם מקבלים פרפורמנס נייטיבי, כלומר אתם מקבלים ממש אנימציות חלקות, וזאת הייחודיות של פלאטר, למרות האבסטרקציה הגבוהה הזאת, אתם עדיין מקבלים פרפורמנס של 60 פריימים לשנייה, עד 120 פריימים לשנייה בטלפונים תומכים, שזה מדהים, זה מדהים ואפשר, כמו שאתם רואים, יש פה אינספור עיצובים שונים, יש פה עורך כזה מאוד מסובך, עוד המון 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 עיצובים שונים, והכל נעשה על ידי פלאטר, אז אתם ממש ממש מוזמנים בחום, להיכנס לאתר, להמשיך לעיין פה, וכמו שאמרתי, אפשר גם לראות פה אפליקציות וויביות. אז אם אני אכנס ל-Web Apps, אז תשימו לב שאני נמצא על אתר, וניתן לראות פה אפליקציות שהן אפילו קצת יותר מורכבות ומסובכות, יש פה אפילו משחק, כמו שאתם רואים, משחק שנכתב בפלאטר, והכל, תשימו לב שאני מריץ, כן, זה על כרום, ואני מריץ את זה בכרום. אז זה מדהים מה שאפשר לעשות כאן, ובאמת אינספור אופציות שונות, אתם ממש ממש מוזמנים להיכנס, ואני אשלח לכם את הקישור הזה עכשיו בצ'אט, itsallwidgets.com, אתם מוזמנים להיכנס ולעיין עוד. אז אנחנו מפה ממשיכים. אז ראינו את פלאטר ושמנו לב שהוא כבר בפרודקשן, שזה משמח מאוד וזה לא מנותק מהמציאות, ותכף נראה גם עוד איזה חברות, או נראה את זה בהמשך ההרצאה, עוד איזה חברות גדולות מאוד בעולם ובארץ גם, שימו לב גם בארץ, מפתחות כבר בפלאטר. אז דבר שני שאנחנו רוצים להגיד על פלאטר זה שהוא מפותח על ידי גוגל, מפותח ומתוחזק על ידי גוגל. מה שמאפשר לנו באמת, אם ניקח קצת רקע, אז פלאטר היה פרויקט ששם הקוד שלו היה סקאי,
ובהמשך בסביבות 2015 הוא נחשף ונקרא פלאטר. ב-2018, בשנה לפני שנתיים, פלאטר יצא לשוק ומאז הוא צובר תאוצה מאוד מאוד גדולה, ופלאטר הוא חלק גם מפרויקט שנקרא גוגל פושיה, שאנחנו נדבר עליו תכף. אז כמו שאמרנו, פלאטר מאפשר לנו לייצר אפליקציות לכל אחת מהפלטפורמות שאתם רואים כאן על המסך, שזה מדהים, ואפילו גם כמובן לפוקסיה. ועכשיו אנחנו מדברים על פוקסיה, הזכרתי את השם הזה כמה פעמים, אז בואו נדבר עליו. אז קודם כל, פוקסיה is not Linux, כן, יש הרבה מאוד מערכות הפעלה כמו אנדרואיד שמבוססות על לינוקס, אבל במקרה שלנו, פוקסיה לא מבוססת על לינוקס, היא מבוססת על מיקרו-קרנל שנקרא זרקון. מה זה אומר כל המשפט הזה? זה אומר שאתם יכולים לרוץ גם על אמבדד, זה מה שזה אומר. זה אומר שפוקסיה היא כל כך קלה ופשוטה להרצה, זאת אומרת, אפשר לחלק אותה לחתיכה קטנה מאוד, שיכולה לרוץ גם על רכיבים מאוד מאוד דלי אספק ודלי מקום, שזה מדהים, וזה עוזר לגוגל בעצם להיות בכל מקום. זאת המטרה שלהם. תחשבו על זה שאנחנו נמצאים בעולם עתידני, בעולם כזה שיש לי שעון חכם, ויש לי טלוויזיה חכמה, ויש לי קומקום חכם, ויש לי מחשב חכם, הכל חכם. אז הייתי רוצה, או גוגל היו רוצים, כן, להיות בכל אחת מהפלטפורמות האלה, כמו שאנדרואיד היום, רץ לי על טיווי, כן, יש לנו טלוויזיות שמריצות אנדרואיד, וגם טלפונים שמריצים אנדרואיד, אז אנחנו רוצים להיות בכל הפלטפורמות. אני רוצה שגם המקרר שלי יריץ, לא אנדרואיד, אז הוא יריץ פוקסיה, שזה מדהים. וכמו שניחשתם נכון, פלאטר זו הפלטפורמה העיקרית שמאפשרת לנו לרוץ על פוקסיה, זאת אומרת, כל האפליקציות בפוקסיה נכתבות בפלאטר. זה אומר שאם אתם תדעו פלאטר בצורה טובה, ברגע שפוקסיה תצא, אתם אוטומטית הופכים להיות בין המפתחים הכי מובילים שיש בעולם. פשוט ככה, כי גוגל יפיץ אותה, את הפלטפורמה הזאת, יפיץ את מערכת ההפעלה הזאת, ואתם הולכים להיות המפתחים הבאים, הכי חזקים של האפליקציות של גוגל, שזה מדהים וזה יתרון תחרותי מדהים. אז בחירה טובה בדארט, אז דארט הרבה שואלים אותי גם, מי שככה מגיע חדש בתחום, אז הוא שואל אותי בעצם מה מיוחד, למה דווקא את דארט? דארט לא שפה מוכרת. אז קודם כל, דארט מאוד מוכרת כבר, וכבר נכתבו לספריות של React דארט ו-Angular דארט, וכמובן פלאטר, אפשר לעשות הכל עם דארט. ויותר מזה, דארט מתוחזקת על ידי גוגל גם כן, זאת אומרת שגם פלאטר וגם דארט מתוחזקות על ידי גוגל, תחשבו איזה עוצמה זאת, שאם אני עכשיו מתכנת פלאטר ואני רוצה איזשהו פיצ'ר בשפה, או איזושהי התאמה בפרפורמנס בשפה, אני פשוט עובר משרד מה שנקרא ומבקש מהאיש שמפתח את דארט להוסיף לי את הדבר הזה. אז אתם מקבלים פה גמישות אדירה שגוגל שולטת עליה, מעבר לזה שדארט מהיסוד שלו, בניגוד לג'אבסקריפט, מהיסוד שלו נכתבה כדי להיות חזקה ואופטימלית לפלאטר ולפרונטנד, וזה כתוב באתר שלהם, אני לא ממציא, אתם יכולים לבדוק אותי, יש פה גם כישורים ממש למטה. אז דארט שפה מאוד חזקה, יש בה אלפי ספריות כבר, שזה מדהים. אז כמו שאמרנו, פלאטר לא סתם כאן ולא סתם יצא, מעבר לזה שאנחנו יכולים לפתח שם אפליקציות לאנדרואיד, iOS וכל הפלטפורמות, יש כאן פיצ'ר ייחודי לפלאטר, והוא נעשה בזכות שפת דארט. הפיצ'ר הזה נקרא Hot Reloading. Hot Reloading, מאחר ואנחנו יכולים לטעון בלייב, זאת אומרת, אנחנו מפתחים את האפליקציה, כותבים את הקוד, כותבים את הלוגיקה, ועדיין יכולים פשוט מאוד לשמור את המסמך שעליו אנחנו עובדים, ובאורח פלא, מבלי לקמפל את כל האפליקציה שוב, מבלי להריץ הכל מחדש, אנחנו יכולים לקבל את השינויים שלנו על האפליקציה, ואתם תראו כמה זה מדהים, בעוד מספר רגעים, אנחנו ממש קרובים לתרגול. אנחנו צריכים אבל לעשות קודם כל תיאוריה, כן? שתדעו על מה אנחנו מדברים, אחרת לא נבין איפה זה בא. אז זאת רילודינג, תשימו לכם בראש, אנחנו הולכים לראות את זה תכף. פלאטר, תשימו לב שב-2019, לפי סקר של גיטאב, מספר הפרויקטים, זאת אומרת, השפה בעלת הצמיחה הגבוהה ביותר בגיטאב ל-2019 היא שפת דארט, וזה כמובן נעשה על ידי פרויקטי פלאטר רבים שנוצרים, שזה עוד נתון מדהים. זאת אומרת שפלאטר צמחה מכל הטכנולוגיות שנכתבות ומועלות לגיטאב יום-יום, דארט היא בעלת קצב הצמיחה הגבוה ביותר לשנת 2019. אז בוא נגיד ככה, הישראלים פה קצת פספסו את הנקודה וקצת נשארו מאחורה, ובשביל זה אנחנו כאן. מעבר לכל ההטבות האלה שקיבלתם כבר עם ההתחלת עבודה בפלאטר, אז לפלאטר אין כמעט לאגים, זאת אומרת, כל מה שאתם יוצרים נוצר ב-60 פריימים לשנייה, זאת אומרת שב-60 פריימים לשנייה, למי שלא בדיוק יודע,
אז העין שלנו, העין האנושית, רואה בעצם את האנימציות בצורה חלקה. זאת אומרת שאין שום בעיות באנימציות. יש, מעבר לזה, אם יש לכם איזשהו לג מסוים שאתם לא מבינים אותו, יש טסט פרפורמנס, שממש מציג לכם את כמות הפריים שבה כל שקף נוצר, ואתם יכולים לדעת בדיוק באיזה שלב האפליקציה שלכם טיפה יותר איטית מ-60 פריימים לשנייה. זה יעזור לכם לדבק, להבין איפה התקלה, ולשפר את הפרפורמנס בצורה מאוד פשוטה. אז זה עוד יתרון מאוד מאוד חזק של פלאטר. לפלאטר יש מבנה מאוד ברור, בגלל זה מאוד קל ללמוד אותו. זה מבנה, למי שמכיר את React Native, זה מבנה יחסי דומה. אנחנו מדברים על עץ, עץ מאוד מאוד פשוט. אם ניקח את האפליקציה הוורודה שלנו כאן, אז כל דבר שיהיה בתוכה יהיה הילד שלה בעץ. לדוגמה במקרה שלנו, החלק הצהוב הוא עמודה, החלק הירוק הוא שורה, בתוך החלק הירוק אנחנו מכילים עוד שני ילדים עבור העץ הזה, שזה אייקון וזה טקסט, וכן הלאה, אני חושב שהבנתם את הנקודה. אז בסדר גמור, אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים, ותכף אנחנו נגיע קצת לשאלות. אגב, אם יש לכם שאלות כבר עכשיו, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, אז אנחנו מתקדמים. מעבר לזה, כמו שאמרתי, ישראל לצערי נשארה קצת מאחורה. אני לפני שנתיים נכנסתי לעולם הזה של פלאטר, ממש פחות או יותר כשפלאטר יצא לשוק. ולצערי אני שמתי לב שאין הרבה ישראלים שסתמת אנשים דיברו, אבל אנשים לא לקחו את זה ברצינות. ומאוד מאוד חבל, כי כבר 2 מיליון מתכנתים בעולם, מתכנתים בפלאטר. אוקיי, 2 מיליון מתכנתים בעולם, מתכנתים בפלאטר, והמודעה הזאת הייתה, נדמה לי, לפני משהו כמו 3 או 4 חודשים. ככה, זה מודעה שגוגל פרסמו, כן? זה לא סתם איזה סקר, זה, אתם יכולים לראות שזה medium/flutter, הקישור כאן למטה, medium/flutter, זה אומר הערוץ הרשמי של פלאטר בתוך כתבי העת של medium. מי שמכיר את האתר, אתר סופר מפורסם. אוקיי, חתכת הגדרה.